גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון של ללמוד לבשל עם אשלי, והפעם אני לא הולכת ללמוד לבשל, הפעם אני באמת הולכת ללמד אתכם משהו, וואו. זה כל כך מרגש אותי שבכלל הגעתי למצב הזה, שאני יודעת להכין משהו טוב, שאני יכולה אפילו ללמד. איזה שיפור. אז מי שעוקבת אחריי יודעת שאני אוכלת בתזונה קיטוגנית כבר מעל שנה. זה אומר שאני לא אוכלת סוכר או פחמימה, ולכן בתור מישהי שהייתה מאוד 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 מכורה לסוכר, הייתי חייבת למצוא תחליפים לדברים שבא לי מתוק, שבא לי משהו טעים, כי אין מה לעשות, גם לי בא עדיין מתוק וטעים. אז בתור מישהי שמאוד אוהבת שוקולד, אני התחלתי להתעניין בכל מיני מתכונים לשוקולדים, ואיכשהו הצלחתי להגיע למשהו שזה לא בדיוק מתכון שלקחתי, אלא ערבוב של מלא דברים שלמדתי מלהסתכל על מתכונים אחרים, ועשיתי כל מיני ניסיונות, והגעתי לשוקולדים משלי. מדהימים. יתרון נוסף, גם אם אתם לא קיטוגנים, זה טבעוני לחלוטין, אז גם אם אתם טבעונים, זה יכול להתאים לכם, ומה שבאמת מהמם בזה, זה שהכל כאן בריא. כל מה שאני מכניסה לכאן זה טבעי, זה דברים באמת טבעיים. בהתחלה הייתי עושה את זה פשוט בלקנות שוקולד מריר ולהמיס אותו. חברה שלי אמרה לי, למה לקנות משהו מעובד אם כל כך קל להכין אותו בבית? ואז אמרתי, וואלה, זה נכון. היום אני הולכת להראות לכם שני מתכונים שונים, אחד זה לצ'וקולד בארק, קוראים לזה באנגלית, אני מושג איך להגיד את זה בעברית, והשני זה פרלינים מוסים טעימים מאוד. אז אם אתם רוצים לראות בדיוק איך אני מכינה אותם, פשוט תמשיכו לצפות. אז הדבר הראשון שכמובן צריך להכין זה השוקולד עצמו. אז איך בעצם מכינים שוקולד? זה משהו שגם לאחרונה למדתי, וזה סופר עניין אותי, כי כאילו אמרתי, וואלה, בחיים לא חשבתי על זה. בגדול לוקחים עיסת קקאו, שזה מגיע כמו מטבעות, ומערבבים את זה עם חמאת קקאו, וכשמרתיחים את שניהם, או בעצם מחממים את שניהם יחד, מגיעים לשוקולד, שוקולד מריר, זה 100% ללא סוכר. היחס שפשוט צריך לדעת, זה שעל כל שני שליש עיסת קקאו, שמים שליש חמאת קקאו. או שיש גם פתרון ממש ממש קל, אפשר לקנות כזה של שקד תבור, שזה ערכה ביתית להכנת שוקולד, זה עלה לי 23 שקלים בחנות טבע, ופה זה בעצם פשוט מקבלים בתוך השקית עיסת קקאו וחמת קקאו בדיוק ביחס הנכון של שני שליש על שליש. אז אפשר לעשות את זה או ככה או ככה, זה פשוט נורא נוח לקנות את זה ככה, כן? אבל כמובן שזה קצת יותר יקר, אבל... כאילו מה זה קצת יותר יקר, זה עולה 22 וזה עולה 23, it's not a big deal. הסוד בשביל להכין את השוקולד כמה שיותר טוב זה שזה צריך לקחת זמן, לא למהר לעשות את זה וממש לא לשרוף את השוקולד, אם אתם שורפים את השוקולד זה לא יוצא טוב. מכינים את זה בשיטה של במרי, אני לוקחת סיר, מניחה מעל זה קערה, רגע הכנתי כבר, את הקערה. ואני מניחה את זה מעל, ועל אש הכי נמוכה שיש, אני נותנת לזה לאט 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 להמיס את השוקולד, את העיסה ואת החמאה, ואני מערבבת ככה מדי פעם, וככה מכינים את השוקולד. ואני מניחה את האש שיהיה על הכי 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 נמוך. בגדול לא רוצים שזה יעבור 30 מעלות, ממש רוצים שזה לא יהיה חם מדי בכלל. עכשיו אני פשוט, כאילו זה לוקח לזה באמת מלא זמן, אז בינתיים אני נותנת לזה כזה ערבוב קל, אבל זה לא משנה, אנחנו ניתן לזה לשבת. עברנו לאזור של הבלנדר שלי בינתיים, עד שהשוקולד נמס. ואני כבר השרתי בבוקר קערה כזו, שוב, לא יודעת להגיד לכם מידות, אבל תראו בעין, של הרוב מקדמיה, אגוזי מקדמיה, כי הם עם אחוז שומן מאוד גבוה, ולכן לתזונה קיטוגנית זה מאוד מאוד מתאים. עם קצת קשו, הייתי אומרת שמשהו כמו 30% קשו, 70% מקדמיה, זה מה שאני עשיתי בשביל תזונה קיטוגנית. כי ברמת העיקרון קשו זה לא ממש, זה לא בדיוק אגוז שמתאים לתזונה קיטוגנית, בגלל שיחסית הוא גבוה בפחמימות. אבל אם אתם לא קיטוגנים, אתם יכולים לעשות את זה לגמרי רק עם קשו, כי קשו נותן לזה את המרקם הנורא נורא קרמי ומוסי ומעולה. בגלל שאני שמה מעט קשו, זה נותן לי גם את המרקם, מבלי להכניס המון פחמימה לתוך הדבר הזה. ובסופו של דבר גם, אם את אוכלת שוקולד אחד, שניים, שלושה, אז יחסית אין פה הרבה פחמימה. אני מכניסה את הכל פנימה.
כדי לטחון אותם אני בעצם מוסיפה גם קרם קוקוס. בסופו של דבר אנחנו נשתמש בכל החבילה הזו של הקרם קוקוס, אבל כל פעם אני מתחילה עם קצת כדי שזה באמת יטחן את זה הכי טוב. שימו לב שיש כמה סוגים של קרם קוקוס בחנויות. היחיד שאני מצאתי שהוא ללא כל מיני תוספות וחומרים משמרים וכימיקלים זה זה של הרוי די. שימו לב כי יש כמה חברות שכולם מגיעים בעריסה מאוד מאוד דומה, אבל לא כולם הם אותו דבר מבפנים. אז פה באמת זה רק 100% קרם קוקוס. ממש חשוב. סובבתי רגע את המצלמה כדי להראות לכם באיזה מצב השוקולד שלי נמצא. אז אפשר לראות שזה מתחיל להיות נמס. וזה בדיוק מה שאנחנו רוצים, לאט לאט לאט. אז אני נותנת לזה ערבוב, אפשר להרגיש שזה חם אבל זה לא חם מדי, אפילו אני יכולה לגעת בזה ולא קורה כלום, אז זה מעולה. ניתן לזה קצת ערבוב וניתן לזה להמשיך לשבת. קצת קרם קוקוס ונתחיל לערבב את זה לואו. אני מוסיפה עכשיו עוד קרם קוקוס, את כל הקופסה, נסגור ונמשיך. פעם נעשה את זה על היי. אנחנו נעצור את זה ונסתכל על המרקם, מעולה. וזה בדיוק המרקם שאני רוצה, שזה קצת נראה כמו סלט חצילים עם מיונז. או סלט חצילים עם טחינה, זה כאילו קרמי כזה, זה מה שיהפוך את זה למוסי בפה ושזה לא יהיה נוזלי. אם הייתי עושה את זה וזה היה יוצא לי נוזלי מדי, אז פשוט הייתי מוסיפה עכשיו עוד כמה אגוזי מקדמיה או קשו, ואז זה כאילו היה סופג קצת את הנוזליות, אבל זה נראה לי מעולה. התהליך הזה של המסע של השוקולד אמור לקחת משהו כמו 10 דקות. בגלל שאני באמת מפחדת ואני לא רוצה שזה יתחמם יותר מדי, הרבה פעמים מה שאני עושה זה אני פשוט מחבה עכשיו את האש לגמרי, ואני נותנת לזה להמשיך לשבת בחום של עצמו, והוא ממשיך להמיס את השוקולד. חוזרת לבלנדר שלי, ועכשיו אני הולכת לטחון את זה עוד, אבל אני בינתיים הולכת להוסיף כל מיני דברים כיפים לפה. אז אני מוסיפה תמצית וניל, כמה אני באמת לא יודעת להגיד לכם, אני די משתמשת בעין, משהו כמו כף הייתי אומרת, או כל מה שנשאר בבקבוק, כי זה מה שיש. וזה השלב להכניס את הממתיק שלכם. אם אתם רוצים לאכול את זה עם סוכר אתם יכולים, אבל אני אומרת יאללה בואו תעשו את זה קצת יותר בריא. אז או להשתמש בממתיק שהוא סבבה, נגיד ממתיק קיטוגני, אני משתמשת בטיפות האלה של מונק פרוט, זה משהו שבעצם לא משפיע על האינסולין. אפשר כמובן גם להשתמש במייפל, דבש קצת פחות מתאים, אני חושבת שמייפל או סילן עובדים פה הרבה הרבה יותר טוב. אני אשים כמה טיפות באמת של הממתיק שלי, אבל לא יותר מדי, כי זה יכול להשאיר קצת טעם לוואי. יש אנשים שמשתמשים בסטיביה, אבל אני חושבת שיש לו טעם לוואי ממש. ואני מוסיפה קצת מלח, מלח הימלאיה כמובן, ולא משהו גרוס יותר מדי, כי אתם לא באמת רוצים להרגיש פתאום צ'אנקס של מלח בפה. אני באמת לוקחת כאילו ככה, לא יודעת, ככה. ושמה את זה ככה בפנים, אולי עוד טיפונת, כזה להרגיש את זה, you know? יש משהו במלח ושוקולד שפשוט I love it ביחד. נסגור ונמשיך לטחון עוד. Okay, אפשר לראות שבאמת לא הייתי צריכה יותר חום, כי מהחום של עצמו השוקולד נהיה לגמרי נוזלי ולגמרי מוכן. אז הטיימינג בול. אני פותחת את הבלנדר וממש ממש ממש בקלות אני פשוט מוסיפה את השוקולד לכל מה שעשינו עכשיו ואני ממשיכה לטחון את זה יחד. אני רוצה להזכיר לכם שזה 100% שוקולד ולכן אם אני אטעם את זה זה יהיה ממש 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 מר. אל תשכחו שיש לכם גם את המתיקות של הקרם קוקוס וגם כמובן כל ממתיק שלכם שאתם הוספתם. אבל אחרי שאני אתן לזה את הבלנד אני גם אטעם את זה ואני אראה האם זה מספיק מתוק לי. משהו שחברה שלי יעל שראיתם אותה בבלוגים והיא עושה סדנות לבישול בריא וכאלה ואתם תכירו אותה, כל המדינה תכיר אותה ממש בקרוב. היא גם לימדה אותי שבעצם תואמים משהו כשהוא קר, אז הוא פחות מתוק. ולכן אם אתם תואמים את זה כשזה חם, ואז זה מרגיש לכם מתוק מספיק, ואתם שמים במקפיא, אתם תתאמו את זה אחר כך, זה יהיה לכם פחות מתוק. אז אפילו אם זה קצת יותר מדי מתוק כשזה בשלב הזה, זה בסדר. כי אחרי שזה יהיה קפוא, אז רמת המתיקות תתאזן. אז אנחנו נערבב את זה ונתן לזה טעימה. אוי, זה כזה יפה. אז אתם יכולים לראות שהמרקם בפנים הוא, אני מקווה שאתם רואים את זה, זה ממש מוסי. טוב, בוא ניתן. זה עדיין לא מתוק. אז מה שנעשה, זה אנחנו נוסיף לזה עוד קצת ממתיק. ואני מוסיפה לזה עוד טיפונת וניל. ועוד טיפונת מלח. ואני הולכת להוסיף לזה את המייפל הקיטוגני שלי, שזה מייפל שהוא לא עשוי ממייפל אמיתי, אבל אם אתם לא קיטוגנים, אתם יכולים עם מייפל אמיתי כמובן. בוא ניתן עכשיו.
מעולה. הייתי בחנות מקסטוק לפני כמה ימים ומצאתי את התבניות סיליקון הכי יפות בעולם בשביל בדיוק זה. נגיד התבנית הזו ממש ממש מושלמת בעיניי בשביל כאלה דברים. יש פה גם עיגולים וריבועים ולבבות וכולי, אז אני הולכת פשוט למלא אותם ולשים את זה במקפיא לפחות שעה וזה מוכן. אז העליתי 3 תבניות של סיליקון כאלה בכל מיני צורות ודוגמאות והכנסתי את הכל למקפיא, ובינתיים אנחנו הולכים להמשיך עם המתכון השני. אז המתכון השני הולך להתחיל בדיוק אותו דבר, על אותו, פשוט החזרתי את אותו קערה, אני פתחתי עוד ערכה כזאת ואני שמה בפנים. נדליקה את האש וניתן לזה להתחיל להתחמם. בינתיים אני הולכת להכין את כל שאר המצרכים. זה הכי קל בעולם פה, באמת, באמת. אפשר להשתמש בכל השקדים וגוזים שאתם אוהבים. כמובן שכל דבר בשביל שהוא יהיה בריא יותר, אני משתמשת בצורה הכי טבעית של האגוז. אז פקן, אגוזי מלך. דווקא את השקדים אני כן אוהבת להשתמש בצורה ככה, שזה כבר חתוך לתוך מקלות, זה פשוט הופך את זה לנורא נורא קל. כמובן שאפשר לקחת רגע מעבד מזון ולשים שם שקד שלם ולהעביר לו ויש ולעשות ממנו לא הפקה אבל חתיכות ואז לזרוק פנימה. פשוט אני באמת, אני בן אדם הכי עצלן ביקום, אז אם אני כבר מכינה משהו מאפס אני מחפשת איפה להקל על עצמי כמה שיותר. אז בגלל זה. משהו שאני חושבת מאוד מאוד מוסיף כאן במתכון, זה להוסיף כאן איזשהו פרי. עכשיו, אני קיטוגנית, אז אני צריכה להיזהר עם הכמות שאני שמה כאן, אבל אם בכל ביס יוצא לי אחד או שניים, לא יקרה פה כלום מבחינת העלאת האינסולין שלי. אם אתם לא קיטוגנים ואין לכם בעיה, תוסיפו מלא, זה מה זה טעים. חמוציות, עובד נהדר, אבל אני מצאתי גם בחנות טבע פטל שחור מיובש. הם המתיקו את זה עם המיץ תפוחים, ולכן זה כאילו פחות נורא. כמובן לא לקנות משהו שימתיקו עם סוכר, זה פשוט הורס את כל הפן הבריאותי שיש בזה. אני שמה כמה מאלה בפנים, יש משהו חמוציות אני חושבת, שיש בפרי הזה או בכל מיני פירות יער כאלה מיובשים, שפשוט מוסיף לשוקולד כל כך הרבה. לקחתי תבנית כזו לאמא של עידן, אבל בגדול אתם רוצים משהו שהוא כמה שיותר גדול, כמה שיותר נמוך, אתם רוצים לעשות שכבה כמה שיותר דקה שאתם יכולים, כי אם תעשו משהו קטן ויצא לכם שכבה נורא נורא עבה, פשוט יהיה נורא קשה לשבור את זה אחר כך. אז הרבה פעמים שאני רואה שזה אפילו קטן לי מדי, אני פשוט עוברת לכלי אחר. נגיד אני אפילו סתם לוקחת פיירקס כזה וממלא אותו, אבל כמובן לא גבוה, אני משאירה שכבה מאוד מאוד דקה למטה. כי שוב, אתם רוצים בסוף שיהיה שכבה דקה יחסית, כדי שתוכלו לשבור את זה בקלות לחתיכות. אני לוקחת משהו כמו כף וחצי של שמן קוקוס, כשהוא בצורה הקשה שלו, אני הולכת להמיס את זה טיפה במיקרו. אני ממש נזהרת לא לחמם יותר מדי את השמן, אז גם אם הוא כאילו טיפונת לבן, אז זה בסדר, שמתי את זה משהו כמו 20 שניות במיקרו. ועכשיו כשהשוקולד שלי בעצם מוכן, אני שופכת את כל שמן הקוקוס בפנים, ומערבבת, מוסיפה קצת תמצית וניל, טיפה תמצית שקדים, זה נותן לזה קצת טעם מרציפני, אז ממש קצת, כי זה חזק ממש, אז אם שמים הרבה זה too much, ואת זה אני אוהבת להמתיק עם קצת מהמייפל שלי, שוב, גם מייפל שלכם יעבוד פה נהדר, מערבבת, ואני הולכת לשפוך לתוך זה עכשיו מלא טחינה. מה היחס? זה בערך 50-50, אז בערך באותו כמות שיש לי כאן שוקולד, אני שופכת לתוך זה טחינה, עד שמרגישים כאילו במרקם שזה כבר פחות נוזלי, כאילו שמרגישים את הטחינה בפנים, you know? וופה, היי גוש. בעצם שוקולד מריר 100%, נגיד אם לא הייתי מוסיפה לזה את הטחינה, זה היה נורא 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 קשה, כי שוקולד מריר הוא ממש ממש קשה. אז הטחינה גם מוסיף לזה את הטעם כמובן, אבל גם מאוד מאוד מרכך את המרקם. אז ממש ממש חשוב שתרגישו שגם פה, שהמרקם משתנה, שזה לא ממש ממש כמו השוקולד הנוזלי שהיה לכם, כי ברגע שזה עדיין נורא נורא נוזלי כמו השוקולד, אתם תרגישו, זה צריך להרגיש את הטחינה בפנים. עכשיו יש לי כאילו גושים של טחינה, אני הולכת לשים טיפה מים רותחים בפנים לשקשק, להמיס ולשפוך פנימה. אני אוהבת שיש בזה יחסית הרבה טחינה, שליש קופסת טחינה, משהו כזה, כמה טיפות של ממתיק, אולי 4 טיפות, ואתם יכולים בהחלט לראות שזה כבר סמיך, אתם רואים?
ככה אני יודעת שזה לא יהיה ממש קשה לאכול. עכשיו מגיע השלב הכיפי, אני פשוט לוקחת את התבנית, אני שופכת קצת, ועכשיו אני פשוט מתחילה להוסיף לזה כל מה שאני רוצה. גרעיני דלת, גרעיני חמניה, את הפקנים אני פשוט שוברת עם הידיים. אם הם לא נשברים בקלות, אז תדעו שהם כבר התייבשו והם לא טריים. אגוזי לוז, אני פשוט שמה אותם ככה, את הפרי, את השקדים, אגוזי מלך, ועכשיו אני פשוט מתחילה לערבב את הכל ביחד. אם צריך, אני תמיד גם יכולה להוסיף עוד טיפונת מהשוקולד, כדי שהכל ייכנס פנימה, ואז אחרי שהכל מוחבא פנימה, אני יכולה להוסיף עוד. ואני מחביאה אותם עוד פעם. ברגע שכבר הגעתי לשלב שכאילו קשה להחביא את כולם, אני יודעת שזהו. אני משטיחה את כל הדבר הזה. כמו שזה, זה הולך למקפיא. הדבר הזה לוקח יותר זמן, עד שהוא מוכן, הייתי אומרת משהו כמו שעתיים. כמו שאתם רואים, נשאר לי עוד, אז אני לא זורקת שום דבר. אוקיי, גם זה מוכן עכשיו למקפיא. בוא נראה אם זה כבר מוכן, כן, אלה כבר מוכנים. זה אני רואה שעוד לא לגמרי מוכן, זה צריך להתקשות עוד קצת. אבל בואו אני אוציא אחד כזה, ואנחנו נראה איך יצא. זה ממש בקלות, זה מה שכיף, הסיליקון. You just pop it out. אופה, תראו איזה יופי. לא נורא. הנה מה שכן, צריך לוודא שממלאים אותם עד הסוף ממש טוב, וממש דוחסים את זה כדי שהצורות ייצאו יפות יותר. לא נורא. פעם ראשונה שאני משתמשת בתבנית הזו, אז למדתי לפעם הבאה. אוקיי, עכשיו את הברק, זה ממש ממש קפוא, אז הרבה פעמים זה קשה לי בשלב הזה לשבור את זה, אז אני יכולה גם פשוט להשאיר את זה 10 דקות, ואז הוא קצת מתרכך. או שכמו שאתם רואים, אני לוקחת סכין, שמוציאים את זה, אתם רואים, זה ממש חתיכה. עכשיו, באמת יצא לי אולי טיפונת יותר מדי עבה, עדיף הייתי עושה את זה אפילו קצת יותר דק, נגיד הצד הזה יותר טוב, כי זה באמת באמת קשה לשבור. אז בגדול, אני פשוט שוברת את זה לתוך מלא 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 חתיכות, שמה את זה בתוך צנצנת, וזה נשמר מצוין במקפיא. אני שוברת אותם לחתיכות בערך בגודל הזה, ואתם יכולים לראות שרואים ממש את הכל בפנים. בכל ביס מקבלים כזה פרי אחד, שקד אחד, כמה גרעינים. הולך נהדר עם אספרסו. ותראו אותו בפנים. זה טעים ברמות. מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון, אולי תנסו את המתכונים שלי, אם כן, תעלו איזה סטורי, תתייגו אותי שאני אראה. וכמו שאתם יודעים, אני ממש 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 חדשה עדיין יחסית לתחום הזה של מטבח, אז אם יש לכם טיפים לתת לי כדי לשדרג גם את המתכונים שלי, אני אשמח לא לשכוח להיות רשומים לערוץ, להפעיל את הפעמון אם עוד לא הפעלתם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys! Bye!